אולי תהיו ראשונים באיזה 2,000 סיורים שברחו בשביל. יש לך. תשמע, כי אני רואה איזשהו מועד לפורענות. אני רואה איזשהו בא. רק שנייה. אפשר להגיע לקרק, אפשר לעשות תמונות. זה גבר? רואים את הזיפים? יש גם בנות. אבל זה גבר. אם... בקיצור זה בן. אם הלכתית עושה... יש כמה ניסיון משם לעבור? לא משנה, זה בן. יש גם בנות במקרה הזה... עכשיו יש זקן ואינטוב ספציפית. יש? הם גם מצלמים אותנו, כפולה. זה כבר רץ ברשת. אלה גם הסריטו אותנו. אני רוצה לצלם לכם שוב, לגמרי. מי שרוצה, אני לגמרי מתנדב לצלם. כולנו? זה לא ככה אצלנו, זה אל תדע. שוב, להחזיק משהו, בקבוקים מקריות, הכל, מה שזה אחד בתנועה לי לבד? נדבת. תקשיב רגע, אבל אם אני נדעת את קלאסה. אבל אתה רואה אותי ככה? אני להחזיק אותי, אני שומר. אתה לא באמת, אתה רק עושה בקיני, זה יפה. עשיתי זה פוז. לא רוצה. אני אומר המתנאי קלאסה, אבל אתה... משם, יש לי משם. זה ביטון מרגע, אתה מתחיל זה חכה אבל שערוץ. הנה, עשית. לא רגע. מקבל איזה פיזור. הנה, עכשיו. זה חזק. טוב. חני. מכובדיי, רגע, תתפוס לכם זווית. תתקפצ'ו קצת. למה זה מעניין אותם הנה, תסתכלו אליי, תרימו ראש. בדיוק מהסוס. תרימו ראש. רגע, חכו שנייה, אל תזוזו. אני כבר יפים כל כך, אני עושה פאדים שלי. רגע, תראו כאילו... לאן זה ילך? אני הבנתי עכשיו מה מעניין. אני מציג מצלמה, אני הופך לך לכוכב, אל תדאג. תסתכלו אליי, רגע. חפש שנייה, לא תראי. מי שיהיה בועז, תסתכלו אליי. אבל אהבתי. אהבתי, אבל שעשיתם את הלוק של האיומים. הלוק של הבלגן. הפנים שלי, הלוק של האיומים. אהבתי גם אותי, יראה השמיים יאללה, ראיתי את החרם הזהב. יאללה, בוא יראה, בוא. דרך אגב, אתה רוצה, תראה שם מאחור. אתה רוצה...